עוד פעם אתה? אני מי שאתה באמת. מי שאני באמת? לא, מי שאני באמת ביום יום לא מספיק אמיתי? לא, אתה מזויף כמו כולם. רגע, אתה זה שמדבר איתי כל היום בראש? אני זה שטוחן לך את השכל. אין מצב שזה אמיתי, זה דמיון. אבל אני זה בעצם אתה. אתה פשוט לא מודה בזה. אף אחד לא מודה בזה. מה אתה רוצה להראות לי? אני מי שאתה באמת. אבל חלק מהעניין זה שמה שקורה אצלי בתוך הראש, נשאר אצלי בתוך הראש, אתה לא אמור לצאת לי מהגוף. אני יכול, כי זה מי שאתה. באמת? אין לך איך להתחמק. רגע, אתה יודע הכל עליי. יודע הכל. אתה זה שמדבר איתי באמצע הסקס? כן. תראה, האמת שאני לא יכול להוציא אותך החוצה לעולם. כדאי שתתחיל, אחרת אתה תשתגע. זה יהיה קצת מצחיק אם כולם ידעו מי אני באמת. זה יהיה מצחיק שיהיה לך משבר זהות. רגע, יש מצב שכולם כמוני? אתה רוצה להגיד לי שלכולם יש קול כזה בתוך הראש? לכולם יש, וכולם מטורללים. אז איך עד עכשיו לא שמתי לב לאף אחד מהקומות? כי שתקתי ונתתי לך לשחק זיוף, דמות. אז גם לנור יש קול כזה בתוך הראש. This is the basic foundation. גם לנור שלך יש. יש מצב שהיא מטורללת כמוני. כולם מטורללים. אגב, אני מדבר עם החלק המטורלל שלה. אתה יודע מה? אני הולך להראות לה את הקול הזה. לך על זה, ואז אני נכנס לתמונה. ופה מתחיל הכיף.